כמות הסוכר המומלצת ביום? תשובה קצרה, אפס. האם יש כמות אלכוהול מומלצת ביום, או כמות סיגריות או ניקוטין מומלצת ביום? לא. ואנחנו חייבים לראות את המזונות האולטרה מעובדים האלה, כל הג'אנק, הממתקים, החטיפים, כל המזון האולטרה מעובד הזה, אנחנו צריכים לראות אותו באותה נימה, באותה קטגוריה. זה פשוט מאכלים שכן, הם טעימים והם מרגישים טוב בדקות הראשונות שצורכים אותם, אבל אם צורכים יותר מקצת, הם ממכרים והם מזיקים לבריאות. אז מה כמות המומלצת של תוספת סוכר? אני כמובן מבדילה בין הסוכר שמוסיפים לאוכל, שאני כוללת בזה סוכרים טבעיים כמו סילן או דבש או מייפל. כשאתם אוכלים מייפל, כשאתם אוכלים דבש, כשאתם אוכלים סילן, אתם אוכלים סוכר. הגוף צורך אותו בדיוק כמו הסוכר של הסוכר השולחני ששמים בעוגות. אז ברגע שמוסיפים סוכר לאוכל, ואני לא מדברת על על הסוכר שמגיע באופן טבעי במזונות, כמו בפירות, ירקות, בפחמימות למיניהם, אני מדברת על כשמוסיפים סוכר, כמות הסוכר המוספת המומלצת ביום, אפס. אם אתם יכולים לצרוך אותו בכמות קטנה שלא מזיקה לבריאות, מעולה. אבל תזכרו, כשמוסיפים סוכר לאוכל, בעצם כל המזון ההיפר מעובד הזה הוא ממכר, קלוריה מול קלוריה, הוא גורם לגוף לצבור שומן, הוא משנה לנו את מצב רוח וגורם לנו להיות רעבים, וגם עם מצב רוח רע ועצבניים אחרי כמה דקות. אז בואו נשים את הדברים על השולחן. כמות הסוכר הנוסף המומלצת ביום, אפס. ואם אתם מרגישים, בדומה לאלכוהול וניקוטין, שהתמכרתם למזונות האלה, והייתם רוצים להיגמל, אבל אתם לא מצליחים, כנסו לקישור למטה.